אנחנו מעצבות תכשיטים. אני חושבת שמה שמשותף לשתינו בעיצוב הזה זה האהבה לחומרי הגלם, וגם החשיבה המעט טכנית ותעשייתית. השימוש שאנחנו עושות בחומר גלם מחדד את הסיפור שיש לכל תכשיט. אם זה מיסב שבא מהעולם התעשייתי, או מפתחות שהם חומר גלם יומיומי, וההוצאה שלהם מההקשר המקורי שלהם, בהגדרה מספרת סיפור. חלק מהעיצוב הסופי הוא גם החיפוש אחרי החומר גלם, הוא גם המציאה שלהם, הוא גם העולם שממנו הם באו. זה חלק אינטגרלי מהתכשיט שבסוף עונדים אותו. מפתח משומש, אפילו אם אני לא יודעת של מי הוא היה ומה הוא היה, הוא היה מפתח של הבית או של מישהו או של משהו. היה לו חשיבות, הוא היה חלק מחיים של מישהו. ואני אוהבת, שתינו אוהבות, אני חושבת, את העובדה שיש סיפור ואפילו חלקו מסתורי בתוך מה שהופך להיות תכשיט עם חיים חדשים לחלוטין ונראות טיפה אחרת. יש לו, לתכשיט, היסטוריה. ואת לא יודעת את ההיסטוריה. קצת כמו לקנות ספר משומש ושיש עליו הקדשה של מישהו אחר. להרבה מהתכשיטים שלנו יש הקדשה של מישהו אחר.